אני מוציא טנקים. Additional supply depots required. Our allies are being attacked. We could use some help here. Not enough minerals. Uh-huh. Armed and ready. Our allies are being attacked. תבינו, אין להם פה, אין להם אובזרבר. אה, שיטי, בסדר, לא נורא. That's fine. הנה, הגיעו המדיוואקים גם. בסדר, יאללה, מוכר מדי. לא נורא, עשינו להם פה נזק רציני. בסדר, אנחנו נצליח, בסדר גמור, יפה מאוד. תביאו עוד חיילים ועוד כוחות. הנה, טנק כבר יש לך שם. מעולה. שכחו עד שנשמיד. טנק סיג' מוד. Our allies are being attacked. Our allies are being attacked. Got it. יש לנו מזל שהם לא היו חזקים. נפלנו על חבר'ה ש... אחד מטומטם שעשה הגנות, שתיים שהיו בסדר ואחד שעבד על הגנות. מה זה הרעש הזה? Not enough minerals. By the numbers, boys. Go, go, go! SCV ready. אחורה, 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 מה זה שטויות האלה? נעמוד פה, תעשו... הנה, יש לך טנק בדרך אליך אחד. עשו טנקים וזהו. עוד טנק בדרך אליך. ראית, היה לו פה עוד בסיס החמוד? לצהוב החמוד הזה? הוא חושב שכל ההגנות האלה יעזרו לו לעשות אותו, אתה מבין? כן. טוב, טנק ראשון. טנק ראשון. יש לך עוד טנקים בדרך אליך כל הזמן. בסדר, כמה שיותר טנקים יותר טוב. תביא את הטנק. Not enough minerals. Our allies are being attacked. חמור, חושב שזה מה שיעזור לו? אז הרגת את הטנקים, לכו אחורה. טוב, אני עכשיו... נעצר מלא סטוקרים, ובלי בעיה אנחנו תכף נחסל לו את הצורה. Additional supply depots required. Our allies are being attacked. זה הכל שטויות, אנחנו קודשים את זה. Our allies are being attacked. אחורה קצת, אחורה קצת. איפה הטנקים שלכם? רואי, אתה לא מצא טנקים? ארבע טנקים בדרך אליך. בסדר גמור. Awesome.
add-on complete. Our allies are being attacked. We could use some help here. Yep. I'm going. Yes. Upgrade complete. רואה את שני טנקים. רואה, אתה עושה טנקים, רואי? לא, אמרתי לך טנקים. אני גם אמרתי, אני גם מרינס. צריך טנקים כדי לפרוץ את המצור הזה. תראה כמה קאנונים הוא עשה. זה בסדר. עוד יש מלא. אני מכניס, אני יודע מה לעשות, רואי, אתה בסדר. נכנס? נכנסתי, כן. אני מוריד לו פשוט את הפיונים. רואה מה עשיתי? כן. הוא בא אליי עם הדרק. הוא בא אליי עם מלא סטופים. אם יש לכם חיילים פה... חיילים. Our allies are being attacked. ברור שהוא קורא. Our allies base is under attack. לא משנה, תשמיד אותו לאט לאט. גמרנו את הבסיס. הוא גומר לי את הבסיס, אבל בינתיים תעשו עוד מרינס, דן. תעבור למרינס, רואי גם אתה, תביא את המרינס למטה. אני מרינס, למטה לא ישלוח עליך? עוד לא, חכה. אני שולח לכם את המינרלים שלי, לך דן. לא צריך. אז למה? הנה עכשיו. Our allies are being attacked. הוא בא לבסיס שלו, רואי. לא נורא. כחלים של רואי יקצפו את התצורה. אני שחר, כוחו שלי 110 כבר. בסדר, אין לי כלום. אני אומר, בנת ה... אני מטפל בו, בוא נטפל בו. Additional supply depots required. Additional supply depots required. Go ahead. We'll butter my biscuit. Let's go. In the rear with the gear. Big job, huh? Huh? Additional supply depots required. טוב, צריך, הוא בשיטת הנודניק, צריך לחסל את כל המבינים שלו. Base is under attack. Our allies' base is under attack. Mineral field depleted. Our allies' base is under attack. Our allies are being attacked. Roger. וזה תם ונשלם הסיבור. פשוט תהרסו את כל מה שיש לו פה שאתם רואים. כמו תחבי כמו תינוק פיונים בכל מקום. איפה שאתם רואים פיונים, תשלחו כוחות לחסל אותם. סבבה.
Mineral field depleted. Fueled up, ready to go. Additional supply depots required. זהו, יצא. כן. יפה. הנה, כי earn team hot streak 5, קיבלת achievement, רואי. עוד משחק אחד ברמה העקרונית. זה לקח הרבה יותר זמן. ברור. עוד משחק אחד ואנחנו קבלים את איפה, איזה ליגה אנחנו. יפה. רוצים עוד אחד אחרון או... אני גם יתרן הפעם. אני אומר, בוא נלך על זה, נרביץ איזה זריז הפעם. יאללה, יאללה. אני גם יתרן, יאללה, שיותר מעניין. יאללה.